ברוך הבא לקריית אתא. אין כמו בבית, אתה עיר המחר, איזה מחר אחי מחר אתה נתקע. 18 שנה גרו לי להבין איפה אני חי. אני הולך ברחובות רואה זקנות של מהר. אתה לפי מחרבנים, אני מרגיש שורד פוגש עם אבא של מאובנים. כדאי מהר לשבת הספסל, תקשיב לגבר, פשוט יש מצב שמישהו יאסוף את הספסל הזה לחדר. זה עוד בסדר, תקשיב לקטע, חשבת מתבקים רק בתוכנית של עודדה. אחי תקין הגעתי נרס לומד אותי להפנים. תושבים קבוע מנצים נורות וכל דבר עושים. הכל ניגש משעמם ואין מה לעשות. הכל ניגש משעמם ואין מה לעשות. אז לפני שאתה מתכנן לבקר ביאטה, אל תשכח מה שאמרתי, אל תגיד שלא הוזהרת. לא הוזהרת, לא הוזהרת, לא הוזהרת. ברוך הבא לקריית אתא. אין מה להגיד, פשוט נדפקת. הגעת לחור, לא אין בדרך לחזור. אין עתיד פה בקריה הזאת, נפלת לתוך בור. מחכה לאוטובוס עם חצי הטיסייה קרועה, רוצה לשבת הספסל של התורה. את חפש את החצי השני, אתה לא תמצא, או ממפעל ותסתוגר במפעל הפלדה. לטייל בקריאה, להסתכל זה כך חשוב, כי אם לא תשים לב, תיפול לתוך בור ביוב. קנית דירה, מזל טובה למציאה, נעלמה לך הספה הזה, היטל השכנה. יש בכל שכונה טעו, עם מכונית היפה, רק נשים לב שבלילה תישאר בחנייה. תקשיב אחי, נשרפה לי המנורה, יש מצב ומסדר לי טעים מהשדרה. עזוב אני בעצם הפסיק בסופר, חשבתם על מתפרים רק בהארי פוטר. סקינות חיות בסרט, עושות פוזה על אופנוע, אז חשבתם נכנסים לסרט רק בקולנוע. בקולנוע, בקולנוע, אז חשבתם נכנסים לסרט רק בקולנוע.